ברוכים הבאים למדפי הבובות, אני אלנה אנג'לוויל, והיום יש לנו פתיחת קופסאות וסקירה ישר של כל ארבעה דמויות מ-Always Bratz. מדפי הבובות. Bratz בשבילי זה בובות האלה שנותנים לי נוסטלגיה על ילדות שלי, ואני כל כך לא מצליחה להבין איך הם מצליחים משנה לשנה להיסגר, להיפתח מחדש ושוב פעם להיות אקטואליים. גם עכשיו, ותסתכלו כמה זמן כבר עבר. וזה כל כך מגניב, כי טכנית, בובות Bratz מדור לדור, מבחינת פרצוף במיוחד, לא כזה שונים אחת מהשנייה, אבל בכל ליין שהם יוצאים, בכל הפרצוף חדש שהם עושים, הם עושים אולי שינויים מינימליים, אבל עם איזשהו קסם כזה שאתה פשוט לא מצליח לא לרצות כמה גרסאות של אותה דמות. במיוחד שיש לנו את ארבעה שחוזרים על עצמם הכי הרבה, ועדיין יש לי, נראה לי, כמה גרסאות של כל אחד מהם באוסף, בגלל שזה גם הרגשה שונה מכל בובה, וזה סגנון שונה בכל בובה, וזה פשוט כל כך ממכר. אותי תפסו בובות האלה בילדות, ומבובות האלה טכנית אני התחלתי את האוסף שלי. לדעתי בובות Bratz זה בובות באמת אייקוניות. יש כל כך הרבה משחקים איתם, כל כך הרבה סרטי אנימציה. יש סיפורי דרמה בין Bratz וברבי, ועל הבסיס הזה לקחו אותם אשכרה בתוך הרפרנס ושמו לתוך סרט ברבי The Movie. ועכשיו, בעידן שלנו של טכנולוגיות וסרטונים קצרים, כי לאנשים כבר אין עצבים להסתכל במשהו ארוך, יצרו סדרה במיוחד לטיקטוק. בסדרת בובות גם נותנים לנו רמז לזה, כי לכל אחת מהבובות אנחנו נראה טלפון. למה? אנשים של זמננו, אין מה לעשות, הם מוכרים לסרטונים קצרים בטלפון. טוב, מי שלא מכיר Bratz בכלל, בואו אני אכיר לכם אותם בקצרה. זו יסמין, דמות הכי אהובה עליי מכל העולם של Bratz. יש מצב שאני כל כך אוהבת אותה כי אנחנו הכי דומות אחת לשנייה, אם להסתכל על כל הדמויות של Bratz. אחרי הדמות הזאת יש סיפור מאוד יפה. אנחנו כולנו חייבים להגיד תודה ענקית ליסמין, בתו של איסאק לאריאן, בעל בעצם של מותג Bratz. הוא לא היה בטוח האם להוציא את המותג הזה לעולם, והגיע לבתו לשאול מה היא חושבת על ציורים ראשונים של בובות Bratz, והיא אמרה, אתה חייב להוציא אותם, אני כל כך אוהבת אותם. וזה למה לאחד הדמויות האלה הוא קרא יסמין. בשבילה הכי הרבה משתמשים בצבע סגול, לפעמים גם טיפה בירוק, בגלל שבסמל שלה יש צפרדיה, כמו מסיפור על נסיכת צפרדיה. היא מייצגת את אמריקה לטינית. מאחורי הקופסה רשום לנו שהיא מאוד אוהבת לשלם את סגנון קלאסי, וינטאג' עם סגנון עכשווי. וחברים שלה קוראים לה Pretty Princess, נסיכה חמודה, בגלל שסגנון שלה הוא מתוק אבל מלכותי. כלואי זו בובה שמייצגת את אירופאים. זו דמות שהייתה יכולה להיות דמות ראשונה באוסף שלי. האוסף שלי התחיל מבובת Bratz יסמין אחרת, שבאותה שנה שקיבלתי אותה גנבו לי אותה, עוד כשהייתי ילדה. כשנסענו לים, אני מצאתי כסף מתחת לספסל, והבנתי שאם אנחנו נמצא חנות בובות, אני רוצה לקנות שם בובה. ספציפית יסמין, כדי לא להרגיש הרגשה עצובה הזאת שגנבו לי בובה. אבל כשהגעתי לשם, הייתה לי דילמה ממש גדולה, כי אני לא יכולתי לבחור בין יסמין, שדומה לי, לבין כלואי, שעליה היה רשום אנג'ל. אז אשכרה בגיל 5 או 6 תפסתי את עצמי בבחירה גורלית של בובה ראשונה שהתחיל את האוסף שלי, ובחירה מאוד קשה בין מישהי שמאוד דומה לי או מישהי שמייצגת את החשיבה שלי מבפנים, כי אני מאוד הרגשתי מילדות שייכת לכל העניין הזה של מלאכים, כנפיים וכל העניין הזה. בסופו של דבר, כמו שאתם רואים, אני כן בחרתי ביסמין ויום אחד לא הצטערתי על זה. אבל כלואי היא גם אחת הבובות שמאוד מכובדות באוסף שלי. הרבה פעמים משתמשים בשבילה בצבע כחול בהיר. יש לה לוגו הכי אהוב עליי בכל הלוגים של Bratz עם כנפיים של מלאך. אם הייתי Bratz זה לוגו שהיה מאוד מתאים לי. ומאחור הרשום ש...
סגנון עיצובי של בגדים של קלואי מאוד תלויים במצב רוח שלה היום. היא יום אחד יכולה להיות בלוק יומיומי כזה, לפעמים היא יכולה להיות דרמה קווין, אבל בשביל חברים שלה היא תמיד מלאך. ג'ייט מייצגת את אסיאתים, ואני מאוד מאוד אוהבת גרסאות ילדות שלה, בדרך כלל מכל הברץ קידס, ברץ בייביס, היא תמיד יוצאת הכי יפה איכשהו. לא בכל הליינים, אבל בחלקם עושים לה עיניים יותר צרות, ואני מאוד אוהבת את זה. ופה ספציפית זה גם קורה, שמאוד כיף לי לעיניים. לוגו שלה אני גם אוהב. יש לי שם חתול. על חלק האחורי של קופסה רשום שלסגנון עיצובי של בגדים שלה יש עמדה חזקה. וחברים שלה קוראים לה חתולה קולית, כי מכל החתולות שאין מכירות, היא הכי קולית. בינינו רציתי לאוסף שלי רק יסמין, כי זו דמות אהובה עליי, אבל כן, רוב האנשים מתים על קלואי מ-Always Bratz, אז בסופו של דבר אמרתי, טוב, יאללה, אני כנראה אקח את יסמין וקלואי, ואז אמא שלי אומרת כזה, בואי ניקח את כל האוסף. פשוט תפתחי אותם, תפתחי אותם בסקירה שלך, ואז תשאירי לך כמו שרצית, אחת הכי טובה. ברגע שפתחתי את הקופסה מאמזון וראיתי את פרצוף של ג'ייט, הבנתי, טוב, נו, כבר את שלושתם אני רוצה, תודה רבה. אז טכנית צריך לפתור רק בעיה עם סאשה. עם סאשה יש לי מערכת יחסים לא הכי חמה, בוא נגיד ככה, ומאוד מוזר, כי אני מאוד מאוד אוהבת בובות עם צבע גוף כהה. אבל כמעט ואין סאשה כזאת שאני מאוד הייתי מתלהבת בה, לדעתי אולי כי אני אוהבת דברים קונטרסטיים, ולסאשה צבע גוף וצבע שיער שלה הם בגוון מאוד מאוד קרוב. אבל קראתי בכל מיני התכתבויות של הספנים שמאוד ממליצים להחליף לבגדים למשהו בסגנון מיליטרי, אני מדברת על סאשה ספציפית הזאת, ולפתוח את התסרוקת שלה לשיער פזור, ושאין דבר יותר מהמם מזה. אבל אני אנסה לתת צ'אנס לסאשה Always Bratz. לפי הקופסה רואים שלוגו של סאשה זה ארנב, חברות שלה קוראות לה בניבו, והיא מאוד אוהבת היפ-הופ. טוב חבר'ה, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני כבר לא יכולה להתאפק, אני חייבת לפתוח את הבובות האלה. אז בואו נעשה את זה עכשיו. מדפי הבובות. טוב, הן כל כך יפות, כל כך דומות ושונות בזמנית, ואני מאוד אוהבת עובדה שלכל אחד מהבובות שמו אותו כמות של אביזרים. לכל אחד מהן יש מעיל, יש תיק, יש משקפיים, יש מברשת, יש טלפון, יש לק משום מה, למרות זאת שבידיים של בובות אין שום לק. לי מאוד מוזר לראות מסרקים של ברץ בצורה כזאת, כי בדרך כלל זה תמיד היה בצורת כוכב, ואולי הגיע הזמן לשנות משהו. הם גם הוסיפו כנראה לאלה שאולד סקול את הציור של כוכבים ליד הלוגו של ברץ, אבל עדיין חסר לי כוכבים. נחמד מאוד לראות מה כל אחת מהבובות עושה באינטרנט נכון מהיום. אחת מקשיבה למוזיקה, שנייה קונה משהו באינטרנט, שלישית מסתכלת בסטוריס כנראה באינסטגרם, ורביעית צופה ברילס או בשורטס. מצד השני זה ממש אותו סוג של טלפון עם השפתיים, אבל מצד השני אולי זה מגניב, כי אולי הן בתור חברות רצו שיהיו להם טלפונים דומים. בקופסה עם כל בובה יש פוסטר שלה עם ציור מאוד מאוד יפה, אני מאוד התלהבתי לראות אותם. אם יעשה לכם לצפות בסקירה של בובות דיסני אילי פוראבר, אז עשיתי סימנייה לספרים מקופסה של אחת מהן. ועכשיו כשאני צופה בארבע קופסאות האלה, אני רואה שאני אשכרה יכולה לעשות שני סימניות דוד צדדיות עם ברץ, למה לא? טוב, אני עוד יותר אהבתי את יסמין. קצת מפחיד אותי זה ששיער שלה מזכיר לי את שיער של הבובות, שצבע של השיער הזה אחר כך השתנה
ירקרק או צהוב, מקווה שזה לא יקרה לה. תשימו לב על תמונת פרומו של יסמין, שיער שלה לא כזה מטולטל כמו לבובה שלי, כי יש כל מיני גרסאות של שיער שלה ובמיוחד של פוני שלה. אני פחות אוהבת את הבגד עליון של יסמין, אני מעדיפה אותה בחולצה הזאת, אבל לחולצה הזאת יש בעיה אחת, אם לא למשוך אותה מאוד חזק מלמעלה, החולצה הזאת לא יסגור לה כלום, היא פשוט ישר יורדת עד לבטן ונשארת שם. אני מאוד אהבתי את נעליים שלה, זה ממש בסגנון של ציורים ישנים של ברץ, לדעתי זה גם נראה הרבה יותר טוב מאפילו נעליים הראשונות של ברץ. אני אוהבת שעשו לה גבות יותר עבות, זה באמת יותר מראה את נשים של היום. אני כן פחות מתחברת לסגנון הזה בחיים האמיתיים של גבות. היא גם קצת לדעתי באמת נראית כמו ישראליות צבריות של היום. ובגלל השיער אולי היא גם מזכירה לי את בת דודה שלי, קוראים לה אמילי. יש מצב שכשהיא תגדל היא תראה באמת ככה, יש לה גם שפתיים גדולות כמו לברץ. עוד דבר מעניין, לכל הבובות ברץ חדשות עכשיו יש סוג גוף כזה, גם לדריפ גרץ מובלולה, גם לקולט גאיה וכאלה. דבר יחיד שלא היה צפוי לי זה צורת תחתונים, הייתי בטוחה שזו צורה ספציפית שעשו לליין של קיילי ג'ינר, אבל לא. גם ל-Always Brats זה אותם תחתונים, ונבדוק בהמשך כנראה גם לשאר הבובות. אגב, אפשר לקצר ידיים די ארוכות של הבובות לפי רצון. יש חלק ספציפי, הוא נראה ככה, שפשוט צריך להוציא מיד של הבובה ולחבר מה שנשאר. לבובות האלה יש כמה סוגים של הדפסה של פרצופים. אני הזמנתי אותם באמזון, אז קיבלתי פרצופים הכי רגילים של האמזון. אז שמעתי מהמון אנשים שמדי פעם קורה סוג של בלאי קטן, של דבק שנמצא בפרצוף של בובה. לי זה קרה רק אצל קלוי, כנראה קלוי בוכה שהיא מסתכלת קדימה ולא על הצד, כי המון אנשים רוצים קלוי עם הדפסה ספציפית איפה שהיא צופה דווקא לצד. אני לא מופתע שלרוב האספנים יש דווקא את קלוי, כולם מתלהבים עליה, במיוחד כי בגד שלה זה משהו מטורף. יש לה גם נעליים שמגזירים אור בצורה מאוד מאוד יפה, זה לא סתם לבן. ואם להוריד ממנה את החולצה העליונה, למרות זאת שאני מאוד אוהבת איך זה נראה עליה, אנחנו נראה את החולצה עם פרינט של כנפיים בצבע ורוד, זה מאוד חמוד. לגבי ג'ייט, להמון אנשים היא נראית מאוד יפה, אבל כמעט כולם שונאים את נעליים שלה. אני יכולה להבין למה, כי בדרך כלל לנעליים של ברץ יש עובי ספציפי, אפילו כשדמות עצמה לא נמצאת על עקבים, נעליים שלה בכל זאת יהיו עבים. אבל אני דווקא בגלל זה אהבתי את הנעליים האלה. כן, זה לא דומה לנעלי ברץ, ובזה היופי. לגבי סשה, יש לה המון אביזרים מאוד מגניבים ש... לרוב הייתי מתלהבת מהם, אבל ביחד ועליה משהו לא מסתדר לי. יש לה כזה סטייל היפ-הופ, ומצחיק אותי שעל אוזניים שלה יש אשכרה גרסה קטנה של טיק שלה. אבל מה שאהבתי בסשה הזאת זה נעליים שלה. זה ממש רמז של ריינבוך האהובה עליי בשם מישל. החלטתי לבדוק מה יקרה אם אני אחליף את האוטפיטים של מישל וסשה, ומאוד אהבתי את התוצאה. האמת היא, גם חולצה וגם מכנסיים מאחורה לא נסגרות על מישל, אבל מקדימה זה נראה מגניב. וסשה נראית בכלל דמות אחרת, אני הרבה יותר אוהבת אותה בבגד של מישל. והחלטתי בסופו של דבר לפזר את השיער שלה למי שמעוניין. אז זה תמונות גם עם שיער פזור, גם עם שיער אסוף וגם משהו באמצע. תחליטו לבד מה אתם רוצים לעשות עם בובה שלכם. ושמתי לסשה יד של מישל כדי לבדוק איך יד של ריינבוך יראה על ברץ.
נראה קצת מוזר ומגניב בו זמנית, זה עובד עם יד ימנית, יד שמאלית לא תיכנס כי יש שם חיבור יותר מדי ארוך, אבל אפשר לגזור אותו במידה ולא יודעת, זה יד ספר ואתם 100% אף פעם לא תרצו להחזיר יד הזאת לגוף של ריינבו חי. ולתשומת לבכם כל הסוגים של גופות של בובות ברץ, אני מדברת רק על נשים בפחות או יותר גילאים האלה. אז ליין הראשון רגיל, ליין הראשון בובה שהולכת, למרות זאת שהיא לא ממש הולכת, רק עושה סאונדים מוזרים כשאני מנסה להזיז אותה, אבל בסדר. גוף של חלואי קיקבוקסינג, גוף של אימא, גוף של ברץ בסרט, גוף של אחיות קיאני ולילני, רק אצלהם ראיתי את זה, גוף של ברץ פייה, גוף של ברץ זמרת פופ, גוף של ברץ בליין השני עם רגליים צהובות בצבע שחור, שמלה אינטראקטיבית שעושה צבעים וזה חלק של גוף, מפרקים רק בידיים ומפרקים בכל הגוף. גרסה שלישית זה ברץ גבוהות, אצלי ספציפית זה עם צבע ברגליים, ברץ גרסה רביעית ובברץ גרסה חמישית זה always ברץ, אבל הם בעצם בכל הבובות החדשות חדשות שלהם עושים סוג כזה של גוף. טכנית לפה אפשר להוסיף גם את טוויבלס, הם טכנית כמו גופות החדשות של ברץ, אבל תחתונים שלהם בצורה אחרת, וידיים שלהם זה כמו ידיים של ברץ דה מובי. זה כל מה שרציתי לספר לכם על always ברץ נכון להיום. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ וללחוץ על פעמון כדי תמיד להיות מותקנים בכל מה שקורה בעולם הבובות. אני הייתי אלנה אינג'לביל, מדפי הבובות, נתראה בסרטון הבא. ביי!